גיל מספר סיפור לנועם ולוי. תמשיך את הסיפור, תמשיך. מה הוא אמר? מה הוא אמר? תמשיך את הסיפור. איזה בחב"ד עשו דבר נוסף, קראתי סיפור. כן, ואז מה קרה בהמשך עם גיל? עושים רק חיתולים. רק חיתולים? רק חיתולים, וקראתי מסורתיים. אמא נקה את האחר. אמא נקטה? כן. את החיתול מהקקי? כן. ומה עוד? איזה בחב"ד את מהלך הרבי? כן. איזה בראשית בבגות, חולמים, מה זה? לא מרביץ לי. הוא לא מרביץ, הוא מקשיב. תמשיך את הסיפור של אבי. אני אעשה לך טובה. תמשיך את הסיפור שהוא עושה. ולא לבש לי ביד. לא להרביץ, תעשה לו חיבוק לוי. תעשה חיבוק לגיל, גיל שהוא חמוד. תעשה לגיל חיבוק. אוי, טובה. טובה. תמשיך את הסיפור. מה הוא אמר לו בשירותים? מה אמר אותי? מה הוא אמר? באו חתולים לעשות פיפי. כן? רק לעשות פיפי. רק לעשות פיפי. וקקי. קקי ופיפי. קקי ופליטה. קקי ופליטה. טוב, אבל עכשיו גיל מספר את הסיפור. קדימה, לישון. גיל, תספר. בעצם החפות איזה חפשת. איזה חפשת. פיפי